מירוחם שאתמול נפלה לנו מהשידור פתאום. שלום רותם. שלום בני, מה שלומך? מה קורה רותם? מה קורה? מצוין, מצוין. הבנתי רציתי לספר משהו מגניב. מה? עכשיו, אחרי 6 שבועות מטורפים, שאני וחברי הנבחרת שלי מירוחם, ומלא נבחרות ברחבי הארץ, הגשנו את הרובוט. איזה נבחרות? איזה נבחרות? נבחרות רובוטיקה. תאר לעצמך, כמו משחקי כדורסל בהיכל נוקיה, כן. רק משחקי רובוטים. מה זה, בתי ספר תיכוניים? קבוצות, כן, בתי ספר תיכוניים. אני מהקבוצה של ירוחם, אנחנו נקראים The White'ים. יש גם קבוצה בבאר שבע, וקבוצות בתל אביב, ובירושלים, ובהוד השרון, ואיפה לא. וואו, כמה זמן לא שמעתי כזאת שמחת חיים, את יודעת, רותם, משהו שם מעורר בך הרבה אופטימיות, משהו ברובוטים האלו. אם תבוא לתחרות עצמה, אתה תראה שמחה פי 1000, מבטיחה לך. אז מה בניתם? אוקיי, זה הולך ככה, אנחנו מתחרים, כל הקבוצות האלה בארץ, כן. בתחרות שנקראת FRC, First Robotics Competition, של ארגון בינלאומי שנקרא FIRST. אוקיי. כל שנה אומרים לנו איזושהי משימה כזאת מטורפת, ושולחים לנו סרטון אנימציה שמראה אותה בקטנה, וספר חוקים בעובי 100 פלוס דפים, כולו באנגלית, של מה לא לעשות. והחל מהרגע שעושים לנו את החשיפת משימה הזאת, הקיק-אוף, כן. יש לנו בדיוק 6 שבועות לבנות רובוט. עכשיו זה רובוטים, אני אסביר לך שנייה את הסדר גודל, בגובה 1.50 מטר, כן. היקף של 120 ומשהו סנטים, לא, אינץ', סליחה, 120 אינץ', כן. ממש לא קצת, שוקלים עד 50 קילו. השנה המשחק הוא כמו כדורסל, רק עם כדורי פילאטיס עצומים. והכדורים שוקלים איזה 2 קילו כל כדור. אני ראיתי צילומים של זה, זאת אומרת, אתם פשוט משחקים משחקי כדור עם רובוטים. לא תמיד כדור, שנה שעברה התחרות הייתה לקלוע פריסבי, שזה בכלל לא פשוט. כן, אבל כל מיני משחקים עם רובוטים. כן, משחקי ספורט עם רובוטים. עכשיו הקטע שב6 שבועות בונים רובוט מ-0. לא מביאים לנו כלום, חוץ מהספר חוקים, ואנחנו עם הדמיון שלנו מתפרעים עם היכולת מחשבה. כל קבוצה בונה את הרובוט שלה. והרובוט של הקבוצה שלי, אני פה משוויצה, קבוצה מדהימה, באמת, אני אוהבת כל אחד מה-20 חבר'ה שם. אז יצא מדהים, אני כל כך מאושרת, והתקדמנו מבחינת בנייה ומבחינת בקרה ותוכנה, ומכל בחינה שהיא, עשינו קפיצת מדרגה עצומה, ואני יכולה להגיד עכשיו בפה מלא שבנינו רובוט מקצועי, אמין ויפהפה. לפני המשחק הבא, קחו את הרובוט לשיחה, תגידו לו שהוא עושה את זה בשביל המדינה. רגע. יש לנו הפרעה קטנה. 4, 3, 2, 1. 2, 22 ו-22 שניות, שמח לכולנו! רותם שטל מירוחם, אני שמח לשמוע שאת מתעסקת ברובוטים שם ובשמחת חיים, את וחברייך. אבל זה לא רק אני, זה אלפי בני נוער בארץ שבאמת עבדו, אתה לא מבין כמה זה עבודה קשה. כי היינו ערים, אני קשה לי גם לבנות לגו, אז זה, כן. והארגון הזה באמת מספק פה תחרויות נהדרות מכיתה א' כבר, והשנה הוא חוגג עשור לפרסט בישראל, וזה משהו ממש מרשים. 10 שנים שיש לך אלפי בני נוער וילדים. בקרוב הם ישחקו איתנו, רותם, הרובוטים ישחקו איתנו בקרוב. כן. אני לא הייתי דואגת, אני מכירה את חוקי אסימוב, אני לא דואגת. לא, הם יקימו קבוצות של תיכוניסטים ויתנו להם כדור בפריסבי. לא, אבל זה באמת משהו מרשים בקטע אחר, ובאמת מגיע כל הכבוד, בין אם זה לנבחרת שלי, קבוצת 3211, The White'ים מירוחם, וכל נבחרת אחרת בארץ. באמת עשו עבודה מדהימה. רותם שטל מירוחם, האישה שלנו בירוחם, תודה רבה שדיווחת לנו. תודה רבה. בהצלחה.